לפני השם תתהרו. כל עם ישראל בראש שנה עמדנו בתפילה, יום גדול ומיוחד, תקיעת שופר. אחרי זה יש לנו עשרת ימי תשובה ביום הכיפורים. מאוד מעניין, שם השם זה א' ד' נ' י', זה השם שלו. א' זה ראש שנה, באלף. י' יום הכיפורים, אמצע דן. עולם דן אותנו, ראש שנה באלף, בי' יום הכיפורים. לא מצאנו שום וידוי יום לראש שנה, לא מתוודים. אין אשמנו, אין בגד, אין כלום. רק תפילה שהוא מלך, והוא מלך, והוא מלך, על הכל הוא מושל. יום הכיפורים, יום של וידוי, של סליחה, של כפרה, ערבית, שחרית, מוסף, מנחה, נעילה, הכל סביב וידויים. מתוודים על החטאים שלנו. לכאורה, צריך שיהפוך. אדם יש לו חליפה, לא נקייה. תכבס את החליפה, תבוא לפני המלך. למה כיפורים זה אחרי ראש השנה? מדוע? ראש השנה כיום גדול, אין בידוי. אדם שמתוודה, שהוא פוגע במישהו, אם הוא לא מכיר מיהו, הוא חושב שהוא לא עשה כלום. מה עשיתי בסך הכל? כשאתה מכיר מי האדם, כמה הוא גדול, כמה הוא, יש לו כוח עצום, פגעת בו, אתה מתוודה. ראש שנה להכיר מי הוא. הכרה, נכיר מי זה בורא עולם. הכל בידיים שלו. על המדינות בו יאמר, איזה לסבא, איזה לרעב, לחרב. הכל, ראש שנה, הכל יאמר לפי בורא עולם. על המדינות, על העולם כולו. על הבני אדם. מי יחיה ומי לא יחיה. זה ראש שנה. אתה מכיר מי הוא? עכשיו בוא תתוודא. עכשיו תעשה וידוי לפניו, תתוודא לפניו. תאמר, אשמתי ואני מתחרט מה שיש לנו. כשאדם מכיר את הפגיעה, הוא לא פוגע באבן, פוגע ביהלום. הוא איזק עצום. לכן כדי להתכונן ליום הגדול הנפלא, זה יום הכיפורים, צריכים ראש שנה. הוא מאוד מעניין. יש גמרא. משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא. תראה לי כבודך. תראה לי אותך. את ההנהגה שלך, איך אתה מתנהג, מה אתה עושה, איך. אדם חוטא לפעמים. בוא ניגש אליך בורא עולם. ככה אמר משה לקדוש ברוך הוא. אמר לו, אין בעיה. כתוב מלמד. התעטף הקדוש ברוך הוא בתלית, התעטף. ואמר למשה רבנו, כשחוטאים בני ישראל, כך יעשו לפניי. והשם בעצמו אמר, השם, השם, אל רחום חנון. ויבוא השם על פניו ויקרא, מי קרא? לא משה קרא. בעולם קרא. זה פלא גדול. ויבוא השם על פניו ויקרא. בעולם קרא בעצמו. והוא אמר לו, תהיו רחום, חנון, אני כזה. אם תהיו ביניכם כאלה, אמחל לכם. השם גילה לנו את הדרך שלו בעולם. יג מידות זה נקרא. מה זה להתעטף? מה להתעטף בתלית? מה להתעטף? כתוב במהרש"א שהוא מצא בספר ישן של המקובלים. מה להתעטף בתלית? השם ברא את העולם. עם הכל ביחד, ברא את היקום, את השמש, הירח, הוא גם הכניס אור בעולם, אור. מאיפה זה בא? כתוב פסוק בתהילים, אותאור כסלמה. יש בגד, ממנו יצא אור לעולם. באותו בגד של אור בעולם, נברא העולם בראש שנה, אותו בגד התעטף בורא העולם, הכניס אור לבעלי תשובה. זאת אומרת, אותאור כסלמה, הוא נתן אור כמו הבגד שלו, אותו אור הזה,
השם התעטף באור הזה, ואמר לו, כשבניי חוטאים, אני מחיה אותם מחדש, ככה עשו לפניי. יוצא מכאן סוד האדם, להכיר את הבורא. במה? תהיה רחום, חנון לכפיים, אחד על השני. בעולם מכיר אבינו מלכנו. הוא גם אבא שרוצה לתת, וגם מלך שיכול לתת. האם אבא רוצה? אין לו, אבא רוצה. אין לו כסף. מלך יש לו, ולא רוצה. העולם נקרא אבינו מלכנו. גם אבא שרוצה לתת, והוא מלך שיכול לתת. ואמרו חכמנו, אין דבר בעולם שאדם עשה אותו שתשובה לא מחפרת. תשובה. איך מחפרים? כתוב, כל צום ממון. כל זה נקרא תפילה. תעמיד לצדקה. תתפלל. מה זה להתפלל? אני פונה אליך, מאמין בך, שתן לי הכל. התפילה פירושו, אני מתבטל לפניך, אני מאמין בך. אדם קרא בוקר, הוא מודה שהנשמה שלך פוקח עברים, כשאני רואה, זה ממך יתברך, אני הולך, זה אתה בעל הבית על הכל. התפילה מבטא שאני פונה אליך, אתה בעל הבית, זה תפילה. ולפעמים, השם שומע תפילה. שומע תפילה, הוא שומע תפילה, עדיך כל בשר יבואו. מה זה עדיך? עד אליך. הוא מפרשים, כל תפילה שאנחנו עושים, תפילים, כל תפילה, מה זה עדיך? עדי זה כתר. מכל תפילה שלנו, היא מתפלל, הבורא לוקח את התפילה הזאת, עושה מן הכתר. שומע תפילה, עדיך, העדי שלך, הכתר זה מהתפילה שלנו. אבא, שואל את הבן שלו, מבקש לנו בקשה, אבא תן לי. מה, הוא לא תן לו? זה אבא נותן לבן. תפילה זה התרצות הקדוש ברוך הוא. זה כל צום המון. לכן, אדם יכול לשוב בתשובה שלמה, אפילו כל חייו היה רחוק. זה פלא גדול, כל חייו. יום האחרון שלו, שב בתשובה שלמה, התחפר לו. זה פסוק. כתוב פסוק. תשב אנוש עד דקה. מה זה דקה? דכדוכה של נפש. אז יפה מאוד, אה? יופי. נתפלל, תן צדקה ערב כיפור, וגם נצום מסודרים. יפה, זה נכון. רבותיי, כל זה מועיל בעבירות בין אדם למקום. לא בירך, לא שמר שבת. חוזר בתשובה שלמה, תחפר לו. אבל אדם פגע בחבר שלו, גזל ממנו או העליב אותו, על זה לא מתחפר עם הכיפורים. יעבור עליו 20 פעם כיפורים, לא מתחפר לו. פגעת בבן אדם, תדע לך בעולם, הוא לא מוחל לך בזה. למה הוא שמחל לך? לך. וכתוב בהלכה אפילו, תראו עד כדי כך, אדם שפגעתי בו, והוא נפטר מהעולם, מת. מה כתוב בהלכה? מה יעשה? ללכת לקבר שלו, תבקש סליחה ממנו. ואדם לחברו זה פגיעה שזה רודף כל הזמן. וכמה האדם צריך לחשוב דוגמה? בואו נראה אחד לאחד. נראה כיבוד הורים. זה מצווה כל כך גדולה וחשובה. כיבוד הורים. נו, כתוב בגברה. יש אדם עשיר מאוד, ויש לו אבא מבוגר, פנסיונר. והבן לקח לו מקום חדר במלון. והבן מביא לאביו כל יום את ארוחת צהריים, שון הגמרא, מכיל לו פתומות, תרנגולת פתומה עם אורש ככה מיוחד, אה? ויין השן. מביא לו כל יום. והבן הזה חושב שהוא עשה הכל בנוחל גהנום. יש מאכילות פתומות, שון הגמרא. מאכילות אבא פתומות, תרבל פתומה, יורש גהנום. ויש מתחילו ברחיים, יש לו אבא עובד ברחיים, בקמח, בנוחל גהנום. למה? רבותיי, השאלה איך נותנים לאבא? איך נותנים? אתה בא אליו, אבא נו, קום תאכל. תזדרס כבר, לך אתה נועס לאט לאט.
לא אבא, מה שלומך, מה נשמע, כל... דבר איתו קצת. אבא רוצה לאכול, אוכל חצץ. רוצה יחס. אם ניכנס לרגש של אבא, נראה מסכן, הוא אומלל בגללך. אתה בא לפה איזה מפקד? זה מצווה עשית? יש מאכילות פתומות. אתה חושב שאתה נותן לו? הוא לא צריך אותך. צריך לא את הכסף שלך, הוא עושה אותך. את ההבנה שלך, מאור פנים שלך. ויש אבא זקן, שהבן עובד טוחן בקמח חיטים. בא לבית בערב, בבן, אבא, אני חוזר עוד שעה, אני... מה קרה? אני גומר עוד שק לטחון. אני בא איתך. אומר לו, אל תבוא איתי. אני בא איתך, בתוך אהבה. טוחנים בריחיים. נוחל גן עדן. יום הדין, רבות, אדון הסליחות, בוחן לבבות גולי עמוקות, אנחנו אומרים. הוא מגלה את העמוקות, איך התייחסת, איך נתת. ועל זה, כיבוד הורים, כמה הדבר הזה גדול, כמה הוא חשוב. מה עשינו בשביל זה? דוגמה קטנה נגיד, דוגמה קטנה, תראו, מה זה גדולי ישראל? החפץ חיים, היה גדול עולם היה. אביו נפטר, היה לו אבא גדול, היה לו אבא צדיק, נפטר. אמו התחתנה עם מישהו אחר, זיווג שני. יש לו אבא חורג. והחפץ חיים היה בגיל 15 כבר מפורסם בעולם התורה, למדן. הוא יודע ללמוד הרבה, הוא יודע הכל, הכל, הכל. ודיווח עליו בשידוכים. עשירים גדולים, עם דירה בלי משכנתה, ראשי רבנים. יש לנו בנות, חתן איתם, דון הדור. בעלה של אמו, אביו החורג, אמר לאשתו, תשמעי, אני מבקש ממך שתגידי לבן שלך, יש לי בשבילו הצעה לשידוך, מי? את הבת שלי. היא בת 26, הוא בן 15, גיל מבוגר. כסף אין, תגידי לו. הגיע חפץ חיים כבחור, אמר לי משהו, בני בוא יקר בו, בוא, תראה. אני צריכה להגיד לך מה שבעלי ביקש להגיד לך. יש לו בת שלו, בת 26, ואני יודעת, בני, שיש לך הצעות טובות, עם כסף, הכל. יותר צעירות גם כן. מה אתה אומר? מה היינו עונים? זו שאלה בכלל. מה לאמא? אם אני אסרב להצעה לבת שלו, זה יפגע ביניכם? ביניכם יגרום טיפה ריחוק? את והוא? הוא בעלך? אמר לו, כן, אם ככה, אני מסכים לשידוך. הסכמתי, ויתר על הכל, חתן לבת 26, גדולה ממנו, בוגרת ממנו, בלי כסף. אני לא אגרום פגיעה בהורים. והוא אומר החפץ חיים, לא הפסדתי. היא הייתה טובה, היא בנתה אותי, ואני התרוממתי, יצא גדול הדור. אבל מה המבט שלו? כיבוד הורים זה פשוט. ועל זה אין ויתור ביום הדין. יש לי אבא, מה עשיתי בשבילו? באתי אליו, רוממתי אותו, באתי על ליבו, כלום. זה גולי עמוקות. המהר"ל מפראג, המפורסם, שברא את הגולם, ידוע שהיה גדול הדור, היה ברא גולם פעם. איך האבא זכה לכזה בן? היה לו אבא מבוגר. היה לו כמה בנים, וכולם רוצים ללמוד בישיבות, עזבו את האבא. הוא אמר, אבא שלי, יישאר לבד? אני אשאר איתו. לא ילמד תורה. אבא יישאר לבד? עזוב ללמוד תורה. נשאר עם האבא שלו, נתן לו לאכול, לשתות, ולא למד תורה. אמרו בשמיים, ככה עשית. הוא התחתן לבן הזה, הביא בן לעולם, אמר, אני פרק, גדול הדור היה. זה הבן שלו. בגלל שהאבא של המהר"ל טיפל באבא שלו, ויתר על לימוד תורה, זכה לכזה בן עצום. לפעמים אנחנו דורכים על יהלומים. זה רבי טרפון, אומרת הגמרא, רבי טרפון. כשאימא שלו ירדה מהמיטה, לפעמים היא לא ענה לבית, היה מתכופף, מתכופף. אימא, אין לך ענה לבית, חכי. היה שם את הידיים שלו ברצפה, דרכי עליי, כבוד הורים. כשאני בא ואני אומר, אני, יש לי מצווה, מה אני עושה עם זה? כבוד לאישה. פשוט שאלה פשוטה.
אני חי בבית עם האישה. וכמה פעמים קורה אני, אוהו, יש הוצאות, והוא נותן לה כסף, ודאי, לא שם טענית. איך נותן לה? כמה הצריכה? כאילו היא צריכה ולא. כאילו איזה מין גישה כל כך, נתתי לה, איך היא בית לה? אתה בא לבית, אמר הערות. ישר, רבותיי, במקום הערות, תעשה הערות, תראה פנים. חכה לך אישה, אתה נכנס? למה זה לא נקי, לא מסודר? הרסת לך את הנשמה שלה. תבוא לבית, תעלים עין קצת, תשב כמה זמן, דבר איתה מה שלומך, איך היה. תוציא לה מהלב שלה. אתה חושב שפחה שלך? הוא הפוך גם כן. האישה לבעלה, תקנה בחוץ, אין אוכל. לא, אני לא יחס. מה אני... איך מתנים? פעם מישהו אמר, רבותיי, מה ההבדל בין קוס מים חמים לקוס תה? מה חמים הרי זה משקה לסקנים, לחולים. מה זה קוס תה? משובח, מה זה? צבע, שים צבע לחיים, קצת צבע. אחד אמר פעם הגדרה, אתה בא לבית, אתה עומד לפתח, אתה עושה עבודה קשה מאוד. תגיד לעצמך, אני לא עייף, לא רעב ולא צמא. היא צריכה לדעת שהוא עייף וצמא. שמגיע. אבל ברעיון, אנחנו חיים, את החיים שלנו עם האישה, ברבותיי, לא רק כאן, גם בעולם הבא, יחד איתה. לא נגמר פה. אז איך אדם חי עם אשתו, שהוא חי ואתה יכול להרים את החיים שלך. כתובו לאברהם היטיב בעבורה. לאברהם היטיב, בגלל שרה אמנו בעבורה. הזכות של הבית לאישה, הזכות שלה זה הזכות שאתה חי מזה. תרצו יותר עמוק לכם, יותר עמוק, למה? אתם יודעים שלהביא ילדים לעולם, הבעל חייב, לא האישה חייבת. דאורייתא על הבעל. אתה חייב להביא פרו ורבו, היא לא חייבת. ואם היא עושה את זה בהיריון, בסכנה, בילדים לעולם, אז היא עושה מה שהיא לא חייבת. וכתוב בהלכה, מצוות אין בעולם הזה. אין שכר כאן, אין שכר, בעולם הבא. מה שאתה לא חייב, יש לך שכר בעולם הזה. עוד פעם, מה שאתה חייב לעשות, את המצווה הזה בעולם ולא פה. אז אתה הבעל, מה שאתה עושה בבית, ילדים ולעולם, השכר בעולם הבא. כי אתה חייב, פה אין שכר. האישה שהיא לא חייבת, השכר הוא פה, מקבלים פה, בעולם הזה. אז כל מה שאני חי כאן בזכותה, ברעיון, זה לא פשוט בהלכה. והגמרא אומרת, איש ואישה זכו שלום ביניהם, שכינה ביניהם, שכינה ביניהם. שכינה ביניהם השכינה. איש כותבים א' י' ש'. נכון? יש יוד באיש. עכשיו כותבים א' שין ה', ה' באישה. יוד ואיזה יה? יוד באיש. ה' באישה. תוציא את היוד, נשאר אש. תוציא את ה' מהאישה, נשאר אש. אש באש. מה עשינו פה? אז אני רואה שכינה בית שלי. היה אחד גדול ישראל, קראו לו הרבה ירבך. היה ראש שיבה גדול בראש, ממש מבוגר. סיפר השמה שלו. כל יום הוא בא איתי לבית, בצהריים, מסתדר כאן, את הענבה שלו כמה יום, מקיש בדלת, כל יום. אומר לו, כבוד הרב, מה אתה מסתדר? אתה מגיע לבת צהריים, יש לי אורחים. כל יום אורחים? קבועים מי אלה אורחים? שנראה שמסודר יפה להם. אומר, זו אשתי. מה? כן. לאורח אתה מתייחס. יש לך תראה טוב עינה. ככה להסביר לו. אדם שחי עם רמה, הבית נראה אחרת, נראה בית רוחני, בית עם כבוד. תן כבוד לאישה, דבר בצורה נכונה, תאיר לה פנים, תביא שכינה ביניכם. יש גמרא. כתוב רבי חומי, היה אדם גדול, היה לומד תורה כל השנה, לומד חוץ מהבית שלו. רבי חומי, עוזב את אשתו, בהסכמה מאליה. הוא חוזר אליה ערב כיפור לבית, גם לחגים, סוכות וכו' וכו'. כתוב בגמרא יום אחד, ערב כיפור, גמר התפלל בנץ, עשה תרת נדרים, כמו שעושה כבר עם ישראל. מה אני אומר לבית? עכשיו אני אלמד בינתיים, כן? אני יושב ולמד. תן לי ללמוד, הוא שכח מעצמו קצת. שהעשר, 11, ערב כיפור, אשתו חיכתה לו בחוץ. למה הוא לא מגיע? כולם אוכלים? זה הולך, זה בא, העולם חי לקראת יום הדין, והוא לא הגיע. חיכתה לו עוד שעה, לא בא, הוא לומד, מתנדד ולומד. תובי גמרא מרוב צער, הזילה דמעה אחת. דמעה אחת.
ואז מה קרה? היושב ולומד, נפל מהכיסא אחורה ומת על המקום. גרמת לצער דמעה אחת, זה גמרא. כולם שואלים שאלה, אבל איתי אלמנה, יותר תצטער, נכון? מה עשינו פה? אין ויתורים. אתה נוגע בחשמל. יש גילויה? חשמל. אתה נוגע בחשמל. פגיעה בזולת, לא רק זה. היה כאן, אברך, יקר, תמיד חכם גדול, מהצדיקים המחמירים וכל, הוא יקר, בגיל 30 וכמה, לא מבוגר, לא הרגיש טוב. בדיקות מעמיקות, בדיקות דם, אומר לו רופא, לך דחוף לתל השומר. נו, שם זה בית חולי. בודקים אותו, בואו הבדיקות, שב, אומר הפרופסור, תשמע, אני אומר לך, מה אני אגיד לך? יש לך מחלה בדם קשה מאוד. בין כמה אתה, כמה ילדים, אתה תקופה קצרה, אתה לא נשאר בעולם הזה. בשורת איוב! אז הוא בא לרב שטיינמן. אומר, כבוד הרב, למה? מה שאתה רוצה ממני? אני חיים שלי 30 וכמה ילדים, במחלה, כדותי. אני לומד תורה כל הזמן. מה אני עושה? מה אמר לו הרב? פגעת פעם במישהו? לא. אל תגיד לי, תחשוב. יש לך פגיעה, לא פגיעה, אולי שיחסו? כן. אני בניתי על הגג שלי דירת חדר של ילדים. מולי גרה אישה אלמנה. אמר לי, יש פה חלון גדול, זה מפריע לי. ולא שמתי לב, אני פוגע מזה. פגעת באישה אלמנה. רוץ מהר לסגור את זה. מעשה שהיה. הוא רץ, לקח איזה קרש דיק סתם, בחלון מולה. קרא לה, בואי תראי, סייעתי בו את החלון שמפריע לך. זאת אומרת, זה נקרא סגירה, אומרת לו. זה דיקט. אתה חושב צחוק, הוא לא אמר לה שלא חולה. כלום, לא אמר לה שיש פה בעיה. טוב, ניסה לשים גם בלוקים, בואי תראי. אתה מכער את המקום, אומרת לו. ראה שהיינו עסק, הביא אחד, אחד שעובד בשיפוצים, קח כמה שאתה רוצה, הביא איטונג, שם שמה כמו שצריך, סגר את הכל, שם עמדי הטיח ושפריץ לבן, בסדר. בואי תראי, או, זה בסדר גמור, זה טוב, אור בעיניים. עושה הקרנות, הקרנה הראשונה, הרופא בוכה, הגוף שלו מתפרץ. הקרנה שנייה, אחרי שהיא מחלה לו, הכל נעלם. אברך מוכר, בא לרב שטיינמן. מה אתה רוצה? אתה מחפש את מה קורה לך? שבת, אחת תביא ברכה. אדם למקום, ימחל לך, אין לי בעיה. הוא ימחל לך. אדם לחברו? אתה פוגע בן אדם, זה רודף. פעמים, אין שידוחים. אין שידוחים, לא הולך לי מתבגר ולא הולך, אף אחד לא רוצה אותי. למה? מה קרה? זה לא בגלל שאתה לא בסדר, או אין לך את הדיבור הנכון. אולי פגעת במישהו, וזה ככה היה. עד ילדים פעמים. הרבה מעשים שהיו עד ילדים, בגלל שפגיעה באיזה אחד שמקפיד עליך. אתה רוצה שיהיה לך פה הבורא בר שמו לעד. אתה רוצה. שעליך ירחם, תרחם על אחרים, אין רחום וחנון. אני אומר לכם, היה אברך, גר באלעד היה. ואשתו הייתה בהיריון, אמרו לה רופאים, יש לך בן מעוות. צילום, תעשי הפלה. בשישי, התקשרה, הפה עליך לא עוזם הפלה. זה, שם נותן. אז זה רצח. אז היא זריקה, אמרו לה, תחי את זה סתם לחיזוק, זה לא נכון, אמרו לה, זה לא ככה, זה להפלה. קיצור, מישהו אמר לה ככה, ביתי היקרה, יש לך בעיה, רוצה שיהיה לך ברכה? מה? איזה רב צריך? שום רב. אז בי רבנים עכשיו. אמרו לבעלה, תיתן כל שבת שתי חלות ביין אישה אלמנה שאין לה. אישה אלמנה, אלמנה, אלמנה שמבקש בו עולם, שם שומע לה, אלמנות, לפני הכל. תן לה, תן לה. אל תפריש שחלה, אמרו לה.
כך היא עשתה, כל שבת ברכה מאלמנה. בתשיעי באה לבן לשאול, מה, את עדיין ככה לא איפלת? אמרה להם, אני מחלק את נפש החלב, בא לי מחלק חלות ביין. חשבו שהתבלבלה, חשבו. קיצור, ילדה בת בריאה בשלמה. היא עשתה מזה פעם, פרסמה את זה בגדול. אתה רוצה לקבל מבורא עולם? אל רחום וחנון אל כפיים. אל רחום. כי אתה רחום, אתה חנון. לא רק בחוץ, אצלך בבית. אדם שרוצה ברכה מהקדוש ברוך הוא, קודם כל תעשה בדק בית בעצמך. אל תפגע באחרים. כדאי ורצוי, תרים טלפון, בקש סליחה. אני השם, אל תתבקח. אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא על דברים פשוטים. בדברים האלה זה בעוכרנו. אומר בו העולם, אני מוחה לכם, אבל מה עם ביניכם? יום הכיפורים זה זמן רבותיי, שיהיה כתוב יותר מגע. גם אם הבן הוא בקש סליחה מההורים שלו, לא בקש, יש כאלה שם, לא בקש. שהורים יאמרו ההורים מחלנו, שהורים יאמרו אני מוחה לו בלב שלם. כי אם האבא מקביל על הבן, זה רודף. לא רק זה מזמן הפרשים. אם אדם לא מוחה לחבר שלו, זה גם מעכב לו, גם את התפילה שלו. פללת ואת הצדקות, נכון. אף יש לך בעיה אחרת, שזה חוב ישן, אתה רודף. רבותיי, כתוב, בוא אלך משה, משה נפטר. בוא אלך משה, איפה הלך? איפה הלך משה? איפה הלך, בוא אלך משה? איפה הלך? איפה הלך? לבקש סליחה מכל אחד ואחד. בילך משה. לאוהל הזה, אולי פגעתי בך. משה רבנו איש האלוקים. אולי אני הקפדתי עליך, אולי. אולי אני... משה רבנו, תסלח לי. יש פעם שאתה בילך נגד, בילך. בילך משה, איפה הלך? בקש סליחה מכל אחד ואחד. מה לא? אני המנהיג שיבוא אליי? לא ככה. דוד המלך. נרדף משאול. נרדף אותו. וכתוב שבעם אחד במרדף במדבר הוא נכנס לזה מערה. דוד בא חרף. צריך להראות לו שלא פוגע בו. חתך לו כנף מעילו. היה לו מעיל של דוד, של שאול, חתך לו את זה, להראות לו שהייתי לידך, לא פגעתי בך. יוצא בחוץ שאול, אומר לדוד, אבא, תסתכל, תראיתי לידך, לא פגעתי בך. אני לא שונא שלך. צריך לו לפקוט. שאול בחר. הנה הייתי, היה לידי, איך להרוג אותי, לא בא בגבי. הוא חתך את המעיל של שאול. כתוב פסוק בנביא. והמלך דוד זקן בא בימים. ויחסו בבגדים ולא יחמלו. הוא מתקרר כל הזמן, הוא זקן. סמיכות פוך, סמיכות צמר, קר לו. למה קר לו? פגעת בבגד פעם אחת, זלזלת בו. זה חזל. הבגד לא יחמם אותך. זה מביא לחשוב, אני פוגע בבגד, אז אני מקבל בגוף שלי שהבגד לא יחמם אותי. דוד המלך, עד כדי כך. יותר מכך כתוב. כתוב שמנשה, אחרי שבאו השבטים ליוסף למצרים, אז לא קראו שזה אבא שלה, שזה יוסף הצדיק, שם את הגביע אצל בנימין, תחזור בחזרה. מנשה אמר לו, לך אחריהם, תרדוף אחריהם. תחפש את הגביע ותמצא אותו. הכל היה בהם. מצא אותו. כתוב, ויקראו סמלותם, כולם. למה? עכשיו נחזור בחזרה למצרים, ועוד פעם מחדש, הוצאה, קראו סמלותם. כתוב בחז"ל, מנשה גרם, שיקראו את הסמלות שלהם, בשתי חלקים, שבט מנשה נחצה לשתיים. חצי מנשה עבר ירדן, חצי בארץ ישראל. למה? אתה גרמת לחתוך שתי חלקים, ככה תהיה כל הזמן. אנחנו לא מבינים, הוא לא אשם, אבל זה גרם לך. בואו נראה. מה זה פגיעה בשלי? מה זה פגיעה בשלי? אני חושב שבני אדם זה פשוט, אה? צעקתי עליו, ביזיתי אותו, גם בעבודה, על העובדים. מה אתה מבזה אותו? מלבים בני חברו ברבים זה כמו שהוא רוצח אותו, אין הבדל, זה רצח, לפי הלכה זה רצח. אתה רוצה להגיד משהו, לא הזמן הנכון, לא העיתוי,
אל תגיד לשני בערה בכל רב. מגיע לו. מי אמר שמגיע לו? תחשוב שזה אתה בעצמך. מי שחי אל רחום וחנון, הוא מחשב 20 פעמים על זה. זה רמה של יהודי, זה רמה של יומדין, זה רמה של... אחרי זה גם מסתכל. הרב שח. הוא שמע בני ברק פה, שמישהו פתח ישיבה, שם מלמדים לא רק גמרא, אלא עוד לימודים שלא מתאים לזרם של הישיבות. מישהו פתח פה ישיבה עם עוד תוספות לא מתאימות. הרב שח היה ראש הישיבה גדול? מה זה? קרא לו, שבוא אליו. הוא בא אליו, אמר לו, תגיד לי, מה אתה פותח פה כאלה לימודים שלא מתאים לנו? מה זה? יש זרם בישיבות, לומדים קבוע, זה הגמרא, ולא דברים אחרים. מה אתה פותח? אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך דבר אחד. יש לי רב שלי שהוא אמר לי את זה. אני לא עושה כלום מעצמי. טוב, מי הרב שלך? מישהו בחיפה. הוא שם רב שלך? טוב. הוא שמע רב שח שיש בו מישהו גדול. אישות גדולה, בחירה, בחיפה. שיהיה אמר לפתוח פה מקום, לא מתאים למסגרת שלנו. אמר לה, כשאני אשתה אליו שם עכשיו, נשתה ואני אתן לו מנה שם, אני אראה לו בדיוק איך צריך להתנהג, מה זה? אספר הנהג שלו אומר, פחדתי, הרב שח נוסע שם, זה לא פשוט. נסעו לחיפה, הגיע לבית של אותו הרב גדול, בקיש בדלת, הרב נכנס, הרב שח, פתאום נהיה רגוע. שלום, מה שלומכם? רגוע לגמרי, שום דבר. שם ביחד ביניהם מדברים, על הרמב״ם ועל ההלכה, חצי שעה ונפרדים. אמרו לו, לכבוד הרב, איפה הפיגוע בצפון? אמרת, תבוא, תראה לו מה זה היה, תראה לו מנה, נכון? מה, לא, מה, לא, מה השתנה? מה, לא ראית? אמר לו, מה קרה? לא ראית? אשתו הייתה. אז מה יש? אני אפגע בו בפני אשתו, זה לאסור לו. צריך לפגוע בו לבד. יום אחד אני אראה אותו לבד, אני אדבר איתו. אם אשתו לידו, לא יפגע בו. בואו נחשוב טוב. אתה עושה מצווה, פגעת באחרים. בבא סאלי, עלה בשלום. תניקים של הדור. היה עושה תענית כל השבוע. ממוצא שבת עד ערב שבת. אנחנו היום עושים, אנחנו עושים יום אחד תענית. תן יום כיפורים, עושים יום אחד תענית, כבר הראש שלנו מסתובב. אנחנו עושים יום אחד כיפורים, כבר הראש, עוד לפני כן מסתובב. מה יהיה, אוכלים ערב כיפור ומשביפים, מה לא עושים בסוף, מגיעים בבוקר בשחרית, ככה, במוסף נראים כמו חצי פוזל, כן? לא אכל, לא שדה קפה. בנחה בכלל, צריך להצלה בלו. רבא סאלי עושה תענית שבוע ימים, ולומד. פעם אמרו לו, פעם אמרו לו, שאמר לו, כבוד הרב, אתה לא עייף? אמרו לו, בואו נעשה ריצנים, אתה נראה ממשיק את מי. יש תקופות שאדם מזדכך, רבא סאלי. סיפרו בני הבית של יום שישי, עבר ממוצא שבת, לא טעם כלום. שישי בבוקר, שעה 11, מגיע אליו איזה רב גדול. רב, בא לבקר אותו בהפתעה, רבא סאלי. חבא, שב, מוציא לו מזונות. עוגות, מרים, שברכו. אומר לו, הרב הזה, אורח, אני לא אוכל עד שכבודו יאכל. אני לא אוכל עד שכבודו יאכל. כולם מסתכלו אחר, מה יגידו הרב? יגידו שאני בצום. רבותיי, מה בסל עליו שלום? לקחת עוגה, מייך מזונות, שתה, והוא גם כן אכל. כשהוא הלך, אותו גדול אמרו לו, כבוד הרב, עוד כמה שעות תגמור את השבוע. אמר, אם הייתי אומר שאני לא אוכל, הוא גם לא היה אוכל. אני אפגע בו? אני יכול לצום, לצום. אני לא אפגע באדם הזה שהוא לא יאכל בגללי. איזה מושגים אלה? אנחנו היום הפוך, אנחנו אומרים, פרסם, שאתה צם, תעשה פרסומת, זה גדול. הפוך! אם זה יפגע בו, איפה זה עומד? אדם לחברו, זה אחד הדברים הכי קרובים בשמיים. ומי שמבטר, מבטרים לו. מי שמבטר כאן, מבטרים לו בשמיים. מבטרים לו, מבטרים להם. אין חוכמות. יום הדין בשמיים זה לא משחקים. בריאות, כמה אנשים חולים יש? כמה חולים יש להם? כמה חולים? פתאום מחלה, פתאום דברים כאלה. הרופא אומר משהו בדם, משהו עבודה שדרה. וכל זה ראש שנה, ראש הכיפורים. לא רק גם למתים זה מחפר. מה זה יום הכיפורים? גם לחיים, גם למתים, יום הכיפורים, זה גם לכיפורים. היה המערשה, הוא סיפור פלגל, המערשה אחד גולי ישראל היה. המערשה היה ענק שבענקים. בעיר שלו,
איזה יהודי אחד, שהיה כולו, לא רק שלא דתי, גם הפוך מדתי. על שבתות, אוכל טרפות, היה בקהילה ידוע, אדם כזה היה מאוד מאוד מרוחק, מנוכר ליהדות. נפטר. מעשה שהיה, נפטר. חבר קדישה, הם מטפלים בו, כן? אז אחד מהחבר קדישה, ראה שהוא כזה אדם שהיה כל החיים שלו כזה אנטי, לא שומע כלום. לפני כולם, באחד התארה, קח את האף שלו ככה, הרים את האף שלו. הוא זלזול. נזל בו, שיצחקו כולם. הרגיש, הכל סגור. את הלוויה. למחרת, בחלום בא אליו אותו אחד, למי? לאותו אדם, חבר קדישה, הגדול הזה. אמרו לו, שמע, אתה זלזלת בי. מי אתה בכלל שפגעת בי? אני קורא לך לבוא לבית דין של מעלה, לשמיים. הוא לא ענה אפילו. עכשיו זה חלום סתם. כבר יום עוד פעם, אני בא לך עוד מזהיר אותך. זה לא חלום. אני קורא לך למעלה שתבוא, לשמיים, אני תובע אותך, איך זלזלת בי? רגע, פעמיים זה לא פשוט. הוא בא למה עכשיו. כבוד הרב, תשמע. היה כזה מעשה, הוא לא יודע מה קורה לי, הוא שאין לבוא. מה אני אגיד לו? הוא אומר, תגיד לו שאני פה קובע בעולם הזה, אני הרב במקום. אם הוא רוצה לתבוע אותך, שירד לפה יום חמישי בשעה 10, שירד לפה, ובית כנסת אני אדבר איתו. תעשו פה דיון. תראו, זה מושגים, אה? זה מושגים. אמר לו בלילה, תשמע, המרשה, אמר לי, הוא הרב כאן, הוא הרב במקום קובע, אתה רוצה תבוא לפה חמישים שעשר, לבית כנסת. בסדר, אני אבוא, אומר לו. כאן, בוקס, אומר שהסכים לבוא. נהיה רעש, איזה רעש, נהיה, איזה רעש. עושים בדין עם הנשמות, איזה רעש. כל הקהל, יום חמישי, נשאר מתפילין, אחרי תפילה, קראו תהילים, כן? הרב הגיע, שם בילון, עשר, הגעת, בילון זז. זז, כן, הגיע. תגיד לי, אומר למר שם, מה אתה רוצה ממנו? מה אתה בא אליו? יוצא כאילו, אומר, כבוד הרב, הוא זלזל בי. מה, הוא חושב עצמו שאני כלום? וסיפר, אני בחדר טהרה, הנשמה לא פה, הגוף כבר מת, ועשה לי באף שלי ככה, זלזל בי. מי הוא בכלל? תעצור, מה אתה אומר? כבוד הרב, ריח את האמת. הוא היה אדם לא הכי צדיק, גם היה רשע מאוד, כן? אז אני לא, אני לא פוגע אף אחד, כל מי שנפטר מטפל בו יפה, כל אחד מלטף אותו בכל גופה, כל תהילים. הוא היה אדם רחוק, אז אני רשע, אז אני קראתי לו. מה אתה אומר? תגיד לי, אומר לו הכל הזה, מי אמר שאני רשע? מי סיפר לך אני רשע? ידוע. הוא שמע, אני אגיד לך בשמיים. הוא שמע, אני אספר לך מי אני בדיוק. הוא אומר, הגעתי למעלה השמיים, מספר לכולם, בכל רם, הגעתי למעלה השמיים, ואז באתי לבית הדין, וקדימה, עבירות, הוא אומר לי, באו קרונות עבירות, קרונות, עגלות, עבירות שעשיתי ככה וככה, וצעקתי וגזלתי וחמש, ואני מסתכל. המצוות, הגיעה עגלה של תינוק, בובה, כן? עם ילקוט בזה וכזה, זה המצוות שלו. זה טונות, הוא מספר, וזה קצת. ככה הייתי, או מה קרה אחר כך? אומר, פתאום, לפני שגוזרים את הגדר דין, בא מלאך, ראש העולם תעצור. האדם הזה, לפני שנים שנים, הוא הלך לשפת הים, ואיזו משפחה טבעה במים, הוא קפץ והציל אותו, היה לו עליו שעון זהב, התקלקל כסף, הציל אותו, ואותו אדם אחר כך התחתן, בילדים לעולם, בזכותו, נכון? כן, אם כן. כל הזכויות של אותו אדם מגיע אליו, צודקים, פוסקים, נביא, זכויות. ואותו אדם צדיק גדול, הביאו לי את הזכויות שלו, גמרא שהוא למד, תורה שהוא למד, אמן יש מרבה, ברכות, כוונות, פתאום בחיים מגיע קרונות של מצוות, מגיע ומגיע, מגיע ומגיע, מה שהוא עשה, והחיה את הקו חובה לקו זכות, תדעי זכאי, זכאי. אמרתי להם, אני זכאי. למה זה פגע בי אותו אחד שנמצא פה למטה? תרד אליו, קח אותו למעלה. אני נמצא פה עכשיו, שיבוא אליי.
אז קודם כל, סליחה, אני לא ידעתי שאתה כזה צדיק גדול, בסדר, תמחל, תראה, אבל הוא לא משהו שמה דבר אחד. בואו נעשה הסכם. אני אלמד בשבילך. אני אלמד בשביל הנשמה שלך. אני אישית, דור לדור. כדאי לך. טוב, זה אותו אדם שפגע בך, יגיד קדיש כל השנה לך, בהשכבות. אתה מסכים? טוב. שוחרר. הופ, עלה למעלה חדרה. אחרי שהלך, איזה בכי היה, איזה קטעות הייתה. אתם רואים? אתה מזלזל באדם, אתה יודע מה יש לו מחרב? מה אתה אומר הוא עד רשע? מה אתה מזלזל בו? אתה פוגע באדם, אתה יודע מה פגעת? בנשמה? מי יודע מה יש לה? מה דיבר בהרחבה? כמה הדבר הזה גרוע לפגוע בשלי. כמה לפגוע בחברו. בורא עולם על הכל מבטר. גם לחברו. ולפעמים, תרים טלפון לאמא שלו. לא רוצה. לא אמרה לי מילים. לא הזמינו אותי בכבוד. איזה בעיות על כבוד של דברים בטלים. מה זה כבוד? לא אמרו לי בצורה יפה ולא דיברו איתי ככה ולא הזמינו אותי. תראי את הכבוד שלך. רבותיי, אדם שרוצה כבוד בסוף הוא נאכל מהכבוד שלו. על מה, על מה כבוד? יום כיפורים? בקש לך. לא בקש. אנחנו עושים כפרות, ערב כיפורים, צדקות, הולכים למתים. ככה עושים כל עם ישראל. הולכים בית הכבוד, מפגשים עליהם רחמים בערב כיפור. כן? תים צדקות, כפרות עושים, כפרתי חליפתי, כדי לתת צדקת הציל. ואתה תתבקש לך, לא אבקש לך ממנו. גזל. למה כל זה? חובות, תחזיר. לקחת, תחזיר. לא, לא משנה. זה גזל, דאורייתא. בגזל כתוב קופה של שרצים, מי קופץ? גזל בראש. קחת כסף, תחזיר בחזרה. גזלת, תחזיר בחזרה. מה זה גזל? רק לגזול משני, לא. פעמים אדם עובד בזה בבנק, כן? הוא חושב שהבנק משאיר שם עיתים לכתוב לאנשים, כן? הוא לוקח את החבל לבית שלו. מי תיר לך את זה? מה, אתה בנק מרקנטיל? זה נתן לקוחות. לא, זה מותר לי. מי תיר לך את זה? אדם יתיר לעצמה, אתה בא לך, אוכל מה שאתה אוכל, טועם. רק טעמתי לבד. זה גזל. תברך, זה גזל. הרבה דברים בחיים אתה חושב זה גם. לא רק זה. אדם בא, אתה בא לבית, חבר שלך, הוא כלוב אשתו. אתה רואה שהארוחה היא דלה לשתיהם ביחד. הוא אומר לך, בוא לאכול. אתה בא לאכול. זה לא גזל, אתה חושב. זה נקרא סעודה, לא מספיק די בעליה. אם לא כל הזמנה אתה תהיה ראשון בשביל לאכול. קראו לך אז מה? דוגמה, הרבה דברים מסביב. ואתה מגיע יום הדין. אשמנו, בגדנו, גזלנו. אגב, למה דופקים בלב? כי הלב זה העיקר פה, אה? פעם שהוא דפק על הכיס שלו, אשמנו בגדנו על הכיס. הוא אומר, פה זה הקמצנות, הקמצן הזה, פה זה הבעיה. לא אשמנו פה, אשמנו פה, אשמנו, כן, אשמנו פה. אה, קמצן השם הרחם ויציל. מגיע שבת קודש, איך השבת נראית? איך נראית השבת? איך השבת נראית? קונה לך, אה? קונה פירות שישי אחרי צהריים. קונה עגבניות שנהיה של עסיס, רסק אבל קונה, רסק. ואומר לה, תעשי לי סלט, תהיה חי. תחיל את השבת, תחיל את המצוות, תפילין אתה קונה. תחיל את מהודרות, כמו שצריך. תלית מהודרת. את המצוות לא רוצים הרבה. זה יום הדין, אמרו לך. לא מסביב מה אתה למדת או פלפלת. לא, זה שים בצד. איך התנהגת אדם לחברו? איך לעצמך ולחרימה עשית? תמר, שאמר ליהודה, חשד בה, הוצאו ותשרף. תמר. בא מן המשה צדקנו. כתוב, והיא מוצאת. חזר אומרים, אמר תמר, אם יהודה לא יודע שזה ממנו, אני אכנס לכבשן האש, אשרף ולא אעליב אותו. רגע אחד, להלביב תהור לשון הרע. הו, הפה הזה, כמה לשון הרע. שאלה שואלים אותך, שאלה קטנה. מה דעתך על האדם הזה, הוא נאמן? אתה עושה תנועה באף. לא מדבר. יש תנועה באף של זלזול. איך כתוב? כי באפם הרגו איש. שידוחים. יש לך בן עם בת טובה? שואלים על הבן שלך. איך הוא? עד שאלתי עליו. שואל הרע גמור. אתה יכול להרוס את חיים, שערים. להרוס אותו בית. מה אתה ממהר? על לשון הרע הזה כמה? וזה לא נקרא וידוי על זה, צריך לבדות על הכל. דיברנו דופי, לשון הרע, אמרנו. תשובה
רק אם קבלה על העתיד, חרטה על העבר. תתנקה, מה יש? אתה אומר לפני בורא עולם, לפני הידבח, אנחנו הרבנים שלו. בצבא, שיש פגיעה בין החיילים ביניהם, זה מרד, נגד הקצין הגבוה. אם ביניכם אין אהבה ואחווה, זה מרד בצבא. אם בינינו אנחנו לא אחדות, אז מה? רבותיי, לפני שעקב נפטר, אבא שלום, לפני שהוא נפטר, קרא לכולם מסביב, ראובן, שמעון, כולם, הביא לכל אחד קרש קטנה, קרש, כך, ראובן, תחזיק, שמעון תחזיק, תקעו להם 12 קרשים, תשברו, שוברים, טוב, כאלה קלות, לקח חבילה שלמה, 12, ביחד, ראובן תשבור, אי אפשר, שמעון אי אפשר, לרמוס להם, כשאתם לבד, בפירוט, שוברים אתכם, כשאתם ביחד, כשאתם באחדות ביחד, לא שברו אותם אף פעם, כשאנחנו נמצאים באהבה, באחדות אחד עם השני, אז איך אני יכול לבוא ולהקפיד על השני, להקפיד עליו על השני, לקוס עליו, לבזות אותו אחד שלו. לא פשוט. לקרובים ביותר, לקרובים שלנו. היית רוצה שעשו לך גם כן? רבותיי, אדם כי יקריב מכם, כמו חכמנו, מה זה מכם שדבות? מידה כנגד מידה. אין דבר כזה. אם אתה תעשה לשני ותמחל לשני, שמחל גם כן. כתוב בגמרא, כתוב בגמרא. בראש שנה. רבונה, בנו של רב יהושע, בחור צעיר היה. היה חולה. בשביל גמרא, זה גמרא. מה היה חולה? אבל לא קמה מיטה שלו, ובחום גבוה. רב פאפה היה גדול לידו, כל רב פאפה. הוא כנס לבקר אותו, תראה מה איתו. הוא יודע, אבא. נכנס אליו, הוא דק אותו שמאלה, ימינה, אין תגובות. הוא אומר להם, תכינו לו תכריכים. עוד מעט הוא עולה למעלה, הוא גוסס סופית, סופני. אני איך מכין הספדים. רק הלך הפאפה. רבונה, שהיה חולה, זה פתאום התחיל להתעורר. רוצה מים, תן לי מים, תן לי מים טעמים. רוצה גם טעם, כי לא... במקום גוסס, נהיה חי. ותוך שעתיים חזר לעצמו. אמרו לרב פאפה, הוא לא נפטר, הוא חי. הגמרא אומרת, הבא מי חשיף התביישת לראות רב פאפה? מתבייש. אני אמרתי שהוא הולך למות, והוא חי. מתבייש, לא? כמו רופא שאמר, חסם על דת פטירה, ופתאום הוא חי. זה רופא זה, זה רופא לא מגלום. אמרו שאין לו דובק. יום אחד נפגשו ביניהם ביחד. אמר לו, רב הונא, כבוד הרב, אתה צודק. לא הייתי פה, הייתי בשמיים. הייתי בשמיים. אתה צודק, הבחנה אמיתית, לא הייתי כאן. תגמרה. ולמה חזרת? אומר לו ככה, אמר להם הקדוש ברוך הוא בשמיים בני של מעלה, אמר להם ברוך העולם. אמר לו קודשי הבריחו. אם הוא וטרן, תוותרו לו. שנאמר, נושא עבור עובר על פשע, לשאת נחלתו. אם הוא וטרן שירית נחלתו, פרעו בו, תוותרו לו גם כן הפעם. הוא במסך, כל החיים שלו מסביב, בית ספר, בר מצווה, אחרי זה. בטרן, בטרן, אשתו בית, לא עשתה לו אוכל, ותר לה, ויתר לה. בטרן, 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 לא צעקה לאף פעם, וויתר. אין ארוחת ערב, וויתר. אין חולצה מגועצת, וויתר. מגיע לבית, לא נמצאת, גם וויתר. בטרן, בטרן, נו, תוותרו לו לכן. אמרו לי, אם ככה תוותרו לו, אנא בעולם, שזה אישור. באתי בחזור עולם הזה. זה גמרא מפורשת. אדם מרוויח מביטור. דוד המלך, כתוב בחז"ל, יש אלוהי המרכבה עננו. מה זה אלוהי המרכבה? יש מרכבה, נכון? במרכבה יש ארבע רגליים למרכבה, של הקדוש ברוך הוא. זה אברהם, יצחק יעקב, ודוד זה הרביעי. איך רביעי זכה? איך זכה רביעי? איך? כתוב, דוד המלך, שאבשלום בנו בגד בו, ודוד המלך נזרק, הלך למדבר יהודה, סבן והבן שלו, דוד המלך, סבל הרבה. יום אחד ראו אותו, שבי בן גירה, אמר לו, אתה דוד מגיע לך. כללות, אמר לו, לקח עליו אבנים, ביזה אותו. דוד שותק. אמרו לו לדוד, תן סימן, נרוג אותו. עזבו אותו, שיקלל. אלוקים אמר לו כלל, עזבו אותו. ככה, הוא בשמיים, ויתרת? לא הגבת? זכית להיות בביטור הזה, פגעו בך. זלזלו בך, העניבו, אתה לא מגיב, אתה יכול להגיב, לא הגבת, זכת בדיעות במרכבה כמו אבות. היה בעיראק, הבן איש חי,
עליו השלום. היה גדול הדור, היה בן ישחי, היה מהגדולי. בן ישחי, יוסף חיים, היה גדול. היה לו חליפה לחג, ראש שנה, במשי. לבנה מיוחדת. לחגים, כל החליפה של החגים. הוא רוצה מהבית שלו לפלל בתכנסת, איך הוא רוצה? מישהו מלמעלה איזה נערה, בלי בטעות, לקחה דליש של מים שישפה את הדירה, לא מים מקיים, לא מנהלת, שפרה את זה עלה בדיוק. חליפת משי עם כוונות, לא עושה חליפה, כוונות ויחודים, כמו כהן גדול. משי לבן, נהיה פסים שחורים. הבן ישחי לא רואים עיניים, לא אכפת לו מי היה. חזר בחזר לבית, הוריד את החליפה, לבש רגילה, ולך התפלל. אני אכעס על מישהו? נראה לו מי זה? מי עשה את זה? אני אפגע בישהו? לא. תלמידו, כולו רבי דפתיה עליו השלום. שהוא טוב. הוא מספר, ראש שנה אומר, אני בא לבית, היה חם, שנה זה חם, היו יושנים, עושים את הסדר, לא בדירה, על הגג למעלה. אני בא בתכנסת, ערב ראש שנה, חליפה לבנה, שהם מקובלים, אני נכנס לבית, מישהו נתקל באיזה, היו מדליקים, לא במנורות, אלא בשמן מדליקים. השמן נשפך עליי, על החליפה שלי. ביטרתי, ביטרתי. טוב. הוא אומר הלאה. אשתו הביא אוכל מקומה שנייה למטה, עצה למעלה, עם האוכל, עם כל הסימנים. החליקה נפלה. הכל נשפך. הוא אומר, היה ערב מיוחד. טוב, בואו, בקיצור. והרב שותק, לא מדבר כלום. מלא מחרת הבוקר. אני בא לבית, נכנסה חתולה גדולה, ככה הוא מספר. למטבח, הפכה את הכל. אמרה לי, אשתו, אל תגיד לי כלום, הכל לטובה. מה לטובה? הכל פעם אחת, רוצה לפועל? גם זה, גם זה, לא קרה כלום. עבר ראש שנה, לא כעסתי. הוא אומר, אחר כמה זמן, הדירה נשרפה, כותב, אבל לא פגעה בנפש. ברוך השם, כולם מבריאים. בגלל שלא כעסתי, הגזרה התבטלה. הדירה נשרפה, אבל שום אחד לא נפגע. אם הייתי כועס בראש שנה, הייתי כועס פה, יהיה לך בעוד אחרות. אחד מרבני בבל הגדולים, הוא סיפר. רב גדול היה, חבר ספר חשוב. הוא אומר, 8 שנים אשתו לא נפקדה. לא נפקדה, אין בנים, אין הריון. מתפלל, סליחות, כוונות, אין, אין. יום אחד הוא מספר, ערב שבת זה היה, אשתו הביאה אוכל מהמטבח לסלון, כל אוכל. נפלה ברצפה, החליקה ונפלה, כל אוכל נפל. כי הייתה ברצפה. עכשיו זה בעיה, אין אוכל. הכל ברצפה. מה יעשה? הוא בא אליה. רוזה, איך את מרגישה? בסדר? טוב לך? לא אמינה שככה נראית יפה, במקום צעקות, זה בשון הרכה. ברוך השם, הכל בסדר? תקומי לאט לאט. היא קמה, ישבה על הכיסא. ברוך השם, את בריאה, יופי, מצוין. מה עם האוכל? תעזבי אוכל עכשיו. את בריאה, מה? נוכל מה שיש. נוספנו את מה שיש ברצפה, הכל נזרק. מה נוכל? את השיריות מהסיר שיש. הוא אומר, אני שרתי לשירים, יש לך לממצא מחדש, שירים חדשים, ושימחתי אותה ורקעתי, הוא מספר שהאישה לא תרגיש שהיא מסתפק, אישה טובה, היא טובה. הוא אומר, היה ערב גדול בלי אוכל. הוא אומר, חולם חלום בלילה. בא אליו אבא שלו בחלום, אומר לו, בני היקר, תדע עליך. שאשתך נפלה ואתה באת ולא כעסת, ירדו מלאכי השרת, אמרו לי, בוא תראה איזה בן יש לך. תראה איזה בן צדיק יש לך. הוא רוקד איתה יחד עם אשתו. והוא לא אומר לה שום מילה כלום. תדע לך, רקדו אותך, אתה פה רוקד, למעלה רקדו אותך יחד, המלאכי השרת. ואמרתי להם, המלאכי השרת, זוג טוב זה. אלו ילדים. תבקשו מהקדוש ברוך הוא שיזכה לבן. אומר, בני, ואמרו לי בשמיים, שבזכות זה, יהיה לך בן זכר שנה הבא, תזכה לבן, בלי טיפולים. הוא כותב בספרו. אמרת הבוקר, רוזה, תראי, הפסדנו עוף, נקבל ילד, לא כדאי. הוא מקבור שאתה זכה בן זכר, זכה לב, איזה שמחה אתה ירס, בן זכר היה לו, אחרי 8 שנים. והוא אומר, עוד שנה עוד בן, 8 בנים זכה. השם נותן לו בלי הפסקה. אם הייתי כועס, נגמר, נגמר הכל, שווה? אנחנו מגיעים ליום הדין, יום הכיפורים, לפני שהם תתארו. תתחיל לצום, אתה בא בית כנסת,
תפילה, תבקש ממנו יתברך, תבקש ממנו יתברך שתבח שמו לעד. לפני הכל, תגיד סליחה להורים שלך. אם לא, אם יפטרו, גם בקבר תגיד להם. פגעתי אולי בהורים שלי. סליחה לאשתך, אשתה גם לבעלה, תגיד. הבנים צריכים לבקש סליחה מההורים שלהם. סליחה. הבן מחכה לך ואתה, אבא מחכה ואתה חושב שאין לו כלום? חברים ביחד. אולי פגעתי בך, לא אולי, בלי פגעתי בך. מאשתך, לא פגעת בה? 20 פעם? לא התבקש סליחה ממני. איך תבוא לבוא העולם שאתה מתעקש? איך תבוא? על הכל יש מחילה. ראש השנה מלכיות, יום הכיפורים, לפני שהם תתארו, זה כן, תבוא העולם. זה מן החברו רבותיי. אם תבקש, תסלח לו ותסלח לה, כמו העולם נקרא, אדון הסליחות. הוא אדון, הוא אדון הסליחות. הוא אדון הסליחות. בתנאי. תתאים אחד. מי שיש לו מחשבה נכונה לראות, לדעת, יום כזה ענק וגדול. צריך לנצל אותו בצורה נכונה. יהיה רדו שנזכה. נגמר חתימה טובה. אמן. אמן. יכתוב אותנו, יכתוב אותנו, לחיים טוב ושלום. לפני שצדיקים, תוך בוד ונחת ירתון. לעבודו יתברך. יתחזק בכל, נזכה לגאולה שלה בקרוב בקרוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן.